חברים, אורי תהיה בשתק. טוב חברים, אז זה השם שלי ברובלוקס. אם אתם רוצים לשלוח לי חברות, הנה רשום, זה השם. אם אתם רוצים לשלוח לי חברות, אתם יכולים. או שאתם רוצים, הנה, לא משנה, אני אשנה לכם את זה עכשיו, יהיה לכם יותר קל. הנה. אוקיי, אז הנה זה השם שלי. הנה עשיתי. יש פה משהו לקרקר קומבינציון. אוקיי. טוב, אורי, תהיה בשתק. טוב, אז... אורי, תורס לי את כל הסרטון. אבל זה אחד הנתירים, מה אתה מה אכפת לי? זה באמצע הסרטון אבל. טוב, אז זה השם A676767 A. אם אתם רוצים תשלחו לי חברות, אני אשאר את כולם, מבטיח. אם אתם רוצים גם אתם יכולים לעשות איתי טרייד, שרת שלכם, אין לי בעיה. ביי.